לפני מספר שבועות התקבל מידע במשמר הגבול על סחר בסמים שמבוצע באמצעות החדרת חבילה ובתוכה צינור גומי המשמש ככל הנראה לאינסטלציה. בתוך הצינור נמצא סם במשקל 3 קילוגרם המוסלק בתוך שקיות. בפעילות משותפת שבוצעה על ידי ימ"ר אלמוג והיחידה הטקטית נערכנו לביצוע מעצר. במהלך הפעילות בוצע שימוש באמצעים טכנולוגיים ואמצעים אחרים על מנת לקשור את המעורבים לסחר. חשוב לציין שהשוטרים עבדו מספר ימים על מנת לקשור את החשוד ובסופו של דבר גיבוש כלל הראיות לכדי כתב אישום.